אתמול היה אחד הימים הקשים מאז פרוץ המלחמה. אנחנו איבדנו 24 מטובי בנינו הגיבורים שנפלו על הגנת המולדת. יחד עם כל אזרחי ישראל, אני דואב על כל אחד ואחד מהם. אני מחבק את המשפחות שעולמם השתנה לעד. אנחנו שולחים תפילה כאן לשלום פצועינו. צה"ל בודק בדיקה יסודית של האסון. אנחנו חייבים להפיק את הלקחים ולעשות הכל למען שלום לוחמינו. אנחנו בעיצומה של מלחמה שאין צודקת ממנה. במלחמה הזאת יש הישגים גדולים, כולל היום בהשלמת הכיתור של ח'אן יונס, אבל יש גם מחירים כבדים מאוד. אנחנו מרכינים ראש לזכר נופלנו, ועם זאת איננו לרגע מפסיקים לחתור ליעד שאין לו תחליף, השגת הניצחון המוחלט. יחד נילחם, ובעזרת השם, יחד ננצח.